אנחנו נלחמים במחבלים, ואנחנו נלחמים בשקרים. היום שוב ראינו עולם הפוך. מדינת ישראל מואשמת ברצח עם, בשעה שהיא נלחמת ברצח עם. ישראל נלחמת נגד מחבלים רצחניים, שביצעו פשעים איומים נגד האנושות. הם טבחו, הם אנסו, הם שרפו, הם ביטרו, הם ערפו. ילדים, נשים, קשישים, צעירים, צעירות. ארגון טרור שביצע את הפשע הנורא ביותר נגד העם היהודי מאז השואה, ועכשיו יש מי שבא להגן עליו בשם השואה. איזה חוצפה. עולם הפוך. ודווקא צה"ל, הצבא המוסרי ביותר בעולם, שעושה הכל כדי להימנע מפגיעה בבלתי מעורבים, הוא מואשם על ידי נציגי המפלצות ברצח עם. הצביעות של דרום אפריקה זועקת לשמיים. איפה הייתה דרום אפריקה